אבחון יתר, מושג כללי לפעילות יתר רפואית, כגון טיפולים מיותרים ובדיקות מיותרות שלא בהכרח מועילות למטופל. מיזם עולמי בשם בוחרים בתבונה מנסה לייצר דיאלוג בין המטופלים לבין הרופאים, במטרה ששני הצדדים יבחרו ביחד את הטיפולים והבדיקות הכי נכונות ומועילות. כדי לשמוע מהו אבחון יתר וגם על המיזם, נאמר שלום לדוקטור איתן לבון, מומחה ברפואת המשפחה, וגם לדוקטור רונן ברקת, מומחה ברפואת המשפחה, שניכם מובילים את המיזם החדש Choosing Wisely. נתחיל איתך, דוקטור ברקת. מה זה בעצם אבחון יתר וטיפול יתר? זה נשמע לי כמו כסתח. אבחון יתר וטיפול יתר היא תופעה שקיימת ברפואה באיזושהי מידה תמיד. כמו תופעות לוואי של תרופות, תופעות לוואי של טיפולים, גם תמיד יהיה איזשהו אבחון יתר וטיפול יתר, שאני יכול לפרט בהמשך. תן לנו דוגמה למה זה אומר אבחון יתר וטיפול יתר. דוגמה יכול להיות שמצאו איזה ממצא, נגיד, בהדמיה, שהוא לא הממצא שאנחנו חיפשנו, לא קשור למה שחיפשנו, והוא דורש עכשיו בירור נוסף. לפעמים גם ממצא שהוא ממש לא תקין, כאילו, אבל הוא בעצם לא נועד היה להשפיע על החיים של הבן אדם. מתחבים אצלנו לפעמים הרבה דברים שאנחנו, שלא אמורים לעשות. וזה קיים, זה יהיה קיים. זה חלק ממה שאנחנו עושים. אנחנו בעצם בפרויקט הזה של ההסתדרות הרפואית, אנחנו רוצים להגיע למצב שאנחנו עושים את המינימום הזה. למה זה קורה שרופא שולח חולה לבדיקות מיותרות? זה בגלל שאין לו סבלנות לשמוע אותו? שוב, אני שנייה חוזר צעד אחורה לפני הבדיקות המיותרות. יש לשלוח לבדיקה מיותרת, זאת אומרת להגיד, אני בא לי עכשיו לשלוח לאיזו בדיקה, וזה, אני חושב שברוב המקרים זה לא מה שקורה. הרבה פעמים, או שיש חשש שיהיה איזשהו פספוס, או שעצם ההנחיות אומרות לעשות משהו ש... זאת אומרת, הרופא מסונדל, אם הוא לא יעשה את זה... בפרויקט הנוכחי בעצם אמרו, את זה לא צריך לעשות. עד עכשיו, אולי עשיתם עכשיו, אין ספק. כרגע המדע מראה שלא צריך לעשות את זה. אבל זה לא רק בשליחה של דברים מיותרים. גם בשליחה של דברים שהם מחוצים, גם בדיקה שאני באמת, היא מוצדקת, היא מותמת למצב, יש סיכוי שאני אעשה אבחון יתר. מעצם זה שזה בדיקה. אני יכול למצוא שם משהו שלא בהכרח יועיל למטופל. כן? מה זה טיפול יתר? אז טיפול יתר זה בעצם התוצאה של התהליך הזה. מצאתי משהו ואני נותן לו טיפול. אני לעולם לא ידע אם לאותו בן אדם עזרתי או לא עזרתי. זה רק עניינים סטטיסטיים שאפשר לראות במחקרים. אבל זה כן התוצאה של זה. ואנחנו, הפרויקט הזה, השאיפה שלו זה להנמיך את זה למינימום האפשרי. זאת אומרת, למצוא את המקום המיטבי שבו אני הכי מועיל והכי פחות מזיק. זאת אומרת, מצד אחד לא לפספס, ומצד שני לא לתת טיפול מיותר. נכון. דוקטור לבון, ברשותך, מה זה בעצם choosing wisely? Who is choosing? מי בוחר? אז choosing wisely זו בעצם יוזמה שנולדה בארצות הברית ב-2012. בעקבות שינויים שחלו במערכת הבריאות האמריקנית, אובמקר ותהליכים... המוטיבציה הייתה כלכלית? המוטיבציה בהתחלה הייתה כלכלית, ואז באו מספר רופאים בכירים, ביניהם כאלה שגם עוסקים באתיקה רפואית, ואמרו, בואו תעצרו רגע, לפני שאנחנו בודקים איפה אפשר לחסוך על המטופל, בואו נראה מה בעצם אנחנו עושים שהוא מיותר למטופל, איזה דברים אנחנו עושים שלא מועילים ואולי אפילו מזיקים. וכאן בעצם גם השיקול הכלכלי וגם טובת המטופל הולכים ביחד באופן מפתיע. נכון מאוד, אבל היוזמה הזאת באופן מפתיע, אחד מהעקרונות שלה היא שלא מדברים על כסף, כמו ב... לא מדברים. אנחנו לא מדברים על כסף, אנחנו מדברים רק רפואה, אנחנו מדברים על מקצוענות, אנחנו מדברים על פעולות והמלצות שמבוססות על מידע רפואי עדכני ביותר. של מה לא לעשות. של מה לא לעשות, מה לא מועיל, מה הערך שלו נמוך למטופל. ובעצם את זה אנחנו ממליצים לא לעשות. ככה זה התחיל בארצות הברית. וזה נכון בדיסציפלינות שונות. וזה נכון בדיסציפלינות שונות. בארצות הברית למשל התחילו עם 3 איגודים מרכזיים, רפואה פנימית, ילדים ומשפחה. היום יש למעלה מ-70 איגודים, יש שם מעל ל-450 המלצות. והיוזמה הזאת בעצם התפשטה לכל מדינות העולם המערבי. שהמוטיבציה היא בעצם טובת החולה? שהמוטיבציה היא טובת החולה לחלוטין. אין, יתרה מכך, גופים כלכליים כמו קופות חולים, חברות ביטוח כמו בארצות הברית, שמניעות את רוב המערכת הרפואית גם היום, לא שותפות בעניין הזה כגורם מממן, לא דוחפות את זה. זאת אומרת, זה שיקולים מאוד טהורים. השיקולים הם טהורים. בוא נפריך כמה מיתוסים ביחד. כן. מה כולנו חושבים שצריך לעשות, ואתם תגלו לנו שזה פשוט טעות? למשל, כולנו חושבים, או חלקים גדולים באוכלוסייה חושבים, שזה טוב מאוד לעשות בדיקות דם כל שנה.
אנשים כן, באים... כן, הבדיקות השנתיות נכון, שלי. נכון, אנחנו באים לרופא, אני רוצה לעשות את הבדיקות השגרתיות שאני עושה כל שנה. לא תמיד אני יודע למה אני רוצה לעשות את הבדיקות השגרתיות. לפעמים קראתי על זה בעיתון, הסבתא אמרה... השכנה שלי עשתה. השכנה אמרה, מישהו אמר לי, אתה נראה מודאג, אולי כדאי שתלך לעשות בדיקות. ואני הולך לרופא ומבקש את הבדיקות האלה. הבדיקות האלה לא מומלצות. לא צריך לאנשים, את זה. לאנשים בריאים לא מומלצות. זאת אומרת, אם אני בריא, מרגיש טוב, אין שום צורך בבדיקות שנתיות, אין צורך בבדיקות שגרתיות, למעט בדיקות שמומלצות לפי הגיל, לפי המין שלי, לפי גורמי הסיכון מה שלי. מה כן, למשל? למשל, קולסטרול לגברים מעל גיל 35, אחת לחמש שנים, או באינטרוולים יותר קצרים, לפי, כן לפי הערכים. נכון, למשל... מדידת בדיקות, לחץ דם? מדידת לחץ דם לפי הגילאים. רמות סוכר? ממוגרפיה. רמות סוכר דווקא לא נכנס שם. לא. עדיין לא. לא, יש ויכוחים על זה לפעמים קצת בספרות, עדיין לא נכנס כבדיקת סקר לאוכלוסייה הבריאה. הזכרת ממוגרפיה. אין בעיה של אבחון יתר בממוגרפיה? יש גם בעיה של אבחון יתר בממוגרפיה. זה נושא עדיין שהוא נמצא, במחלוקת. שנוי במחלוקת. המטוטלת גם בתחום הזה נעה קדימה ואחורה. אבל אנחנו כן יודעים למשל שיש כתוצאה מהממוגרפיות שישראל היא נמצאת במקום טוב מאוד בעולם, בנושא של סיכור מוקדם לסרטן השד. יש גם שכיחות גבוהה של סרטן שד באוכלוסייה שלנו. יש שכיחות גבוהה של סרטן שד, ויש הרבה גילוי מוקדם של סרטן שד. אנחנו עוד לא בטוחים שאנחנו רואים את הירידה בתמותה כתוצאה מהסיכור הזה. דוקטור ברקת, איזה איגודים נכנסו כבר למיזם המעניין שלכם? נכנסו איגוד הנוירולוגי, איגוד רופא כליות, רפואה פנימית, רפואת עיניים, רפואת ילדים, יש עוד כמה שהם כבר פרסמו, יש עוד כאלה שעוד בשלבי עבודה. יש משהו שהיכה בך, שהפתיע אפילו אותך, שאיזשהו איגוד אמר, אדוני, זה לא צריך לעשות. יש איזושהי המלצה של לא לעשות מעקבים על כל מיני נגעים קטנים. בעור? לא, בכבד. בכבד. שהם נראים תמימים. והרבה פעמים אנשים במעקבים כאלה נכנסים, והאולטרסאונד הבא ימצא את הדבר הבא, והם נכנסים בתוך איזשהו לוח. אבל שוב, המטרה היא לדייק, זה דברים מסוימים, דברים אחרים כן. אבל הדברים המסוימים האלה, זאת המלצה שהיא כאן. לבחור בחוכמה. דוקטור לבון, דוקטור ברקת, תודה רבה לשניכם שבאתם, ברכות על המיזם היפה הזה. תודה רבה. ערוץ הבריאות, ייכנסו לאתר goodies.tv.